אני רוצה לומר לכולם כמה מילים. מילים כואבות. יצאנו מהשבעה, הכואבת כדי לפגוש אתכם. האהבה שלכם אלינו ולאילון נוגעת, מנחמת, משמחת אפילו ברגעים הכי קשים שלנו. אילון סיים את חייו במקום הזה. נלקח מאיתנו. ומת לבד כאן, בחושך. נדרס למוות על ידי נהג שיקור, שהיה אדיש לחיי ילדים. ילדים תמימים, שחונכו היטב לשמור על כללי הבטיחות. מותו של אילון נוגע בכולנו, הוא נוגע בכל כך הרבה ילדים והורים עמומים על מותו של אילון, רבים מזועזעים ולא מאמינים. המוות המיותר והאכזרי הזה יכול לקרות לכל אחד. אילון קיפח את חייו כאן, ולמרבה השמחה דניאל ניצל מידיו של הדורס. ומכאן נשלח לו גם רפואה שלמה. תשמרו על עצמכם. כבר המדרכה כבר לא מקום בטוח. תשמרו על עצמכם ותזכרו את אילון שלנו, את האהבה הגדולה ואת הקסם שהיה בו. אנחנו נזכור אותו תמיד ונזכור אתכם, את כל האהבה הגדולה שאתם מעניקים לנו. תשמרו על עצמכם, ילדים יקרים, ושנתראה רק בשמחות. זה דור מדהים אתם. בואו אלינו, אנחנו אוהבים אתכם. אתם מכירים לנו כוח. תבואו לחדר של אילון.